מאוט סולידה בסן דייגו. המקום מהמם, מהמם, מהמם. אין דברים כאלה, תביטו. תביטו את הים בסוף, בסוף, את הערים, האגמים. מושלם. מקום מושלם, מושלם, מושלם. אין על זה. אני הולכת קצת יותר למטה כדי לצלם לכם. אני אראה לכם יותר, יש מה לראות. קרוב מדי אני באה, אז אתם תראו שם מהמם. מדהים, פשוט מדהים. אם אני עולה, זה המון לעלות ולרדת, כי זה הר גבוה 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 גבוה, ההר הגבוה ביותר שבו אפשר לצפות על כל הבתים מסביב אמריקה.